טרי. לאנג'ל קנגה על הראש של אנדיאי, כדור שם בחוביה, ועכשיו ברשת ספייץ' מעלה את הכוכב האדום ל-1-0. מי צריך עוד שחקן התקפי כשהבלם שלך נמצא במקום הנכון, בזמן הנכון? זה קדימה, אין אף אחד לתוך הרחבה. עכשיו באה הצטרפות של קלולו, וסלטניה שם את זה בפנים. שוויון מהיר בדרבי. איזו תגובה נהדרת של פרטיזן בלגרד דקה אחרי שהיא סופגת גול. מתפרצת של פרטיזן ביתרון מספרי. האם זה מסתיים בשער? כדור אל קלולו, 2-1 פרטיזן. פשוט מדהים מה שקורה כאן בדרבי הזה, הכוכב האדום. לאזור קו 5, השוער לא יכול לצאת, ו-NDI מגיע, עושה קשת קטנה, ומגיע חופשי, אף אחד לא שומר עליו. שמירה של פרטיזן לא הייתה טובה בקרן.